טוב, סבתי. היה מה זה טעים בחומוס. אז איפה היינו? אחרי חומוס, וואי, כבד לי. אתה זוכר שהיינו בבית הראשון שלך, שאני הייתי רודפים אחרי עכבר בתוך קיר גבץ, והיית שם לו ספרי נגד ג'וקים. זה היה נורא נורא מצחיק. איך היית מנסה להרעיל אותו ומבריח אותו לשכנים. ומכונת ייבוש המוזרה והישנה שלך, שלא הייתה מייבשת בקושי, והמכונת כביסה שבקושי הייתה מכבסת. אבל זה היה כיף, וזה היה חוויה. אבל עברו כמה חודשים, זה 4 חודשים ואחד, והחלטנו לעבור לבית שני, שהוא לא כזה רחוק מפה. וואי, יש פה ריח טוב. אני משמור. היינו אוכלים, בדיוק עברנו איזה רחוב אחד ליד, שהעברה הייתה פשוט מצחיקה. זה פשוט רחוב. והיינו אוכל את ההמבורגר מול הבית, והיית עושה פה מרפסת בחוץ. והשכנים היו תצבנים שעשית לנו מרפסת. והיינו קונים ב-MPM רק שהיה צריך. וזו הייתה ההתחוות הרצינית הראשונה שלי. ונורא התרגשתי מכל העניין הזה, וזה היה נורא נורא שינוי, וחוויתי איתך בשנתיים האלו המון שינויים והמון מעברים בחיים, וזה מרגש אותי. אז רציתי להגיד לך תודה שאתה שורד אותי כל הזמן הזה. וזה היה תקופה לא קלה, במיוחד אחרי יום הולדת שלך עם כל ההורים שלי. ואני יודעת שנהייתי טיפוס לא קל, אבל אני מעריכה מאוד את הסבלנות. ואתה בן אדם טוב, אתה בן אדם כל כך טוב שזה... לא יודעת, יש אנשים שיגידו פרייר. אני אומרת בן אדם טוב, טוב מדי. אבל טוב אליי. ודרך אגב, הבית מאחורינו. לא יודעת אם אתה רואה משהו, אבל... זה. ואני פה עכשיו אצל המקסימונת הזאת שעושה את כל הדברים המגניבים האלו. אתה רואה? זהו. אז... אני אגיד לך, אני אוהב אותך גם כשאני מפורסמת. באמת אני... טוב לי, זה שנתיים טובות, זה שנתיים לא קלות, מאוד לא קלות. ומאוד השתניתי, ומאוד למדתי את עצמי, ומאוד למדתי אותך, ואני חושבת שגם ההפך. אבל גם מאוד התאהבתי, מאוד התעצבנתי, ומאוד הכל. אבל בעיקר חוויתי המון, כי זה שנתיים שפשוט יש לי המון סיפורים, ואני לא יכולה לספר לך אותם בכל 3 סרטונים הקצרים האלו. אבל הפואנטה של כל המתנה הזאת וכל היום הזה זה להגיד שאני אוהבת אותך. ואני תמיד וכל הזמן רוצה לחגוג איתך עוד שנה ועוד שנה. וגם אם אני מעצבנת, וגם אם אני קשה, וגם אם אני אתה מקבל את זה, אני משארת לעצמי, אבל אני עושה את זה באמת רק מתוך רצון לעזור, לשפר, לאהוב, וכל הסיבות האלו. אין שם שום דבר רע. שם הכל רק מהלב. ואני מזבלת לך את השכל.